היי, אני אילנית טייטלבאום. אני רוצה לבוא למחנה מושבה, כי אני חושבת שזה משהו גדול ומשמעותי ובעל ערך עליון, ואני רוצה לעבור את החוויה הזאת ולהכיר יותר את יהודי התפוצות ואת כל העולם הזה. שלום, קוראים לי שנעה, בת 20, וחצי שנתיים שירות במקלט בבן-נצור. אני מאוד אוהבת בארץ, אני מאוד אוהבת שאני בנוער. מה שרציתי זה שיש לנו עשייה, כל הזמן היינו צריכים לעשות דבר וגם פרויקטים, וזה ממש כששמעתי על הקמפ, הבנתי שזה משלב גם משמעות וגם חוויה וגם לעשות הרבה דברים, ולכן החלטתי לנסות ללכת על זה. אהלן, אני נתן קצובר, הנה אני יהודי מהמדבקה, אתם רואים? ואני מגיע לקמפ כדי לחזק את הקשר בין כל היהודים בעולם, ויהיה אווירה. קוראים לי נועם קלבו, אני רוצה לקורס של החיים, גם של החיים האישית שלנו, חיים פרטית של החיים, וגם כדי כל הדברים חמקות, אז פונים על שלנו, כל מיני חוזרים לבוא, חושבים ללבום, שאנשים צריכים לעשות חוויה חלת, שזה גם יכול למשל וגם מהמדינה שאנחנו נמצאים, אז כאילו עוד גם חלקה, ואתה מכיר יותר מה שקוראים לילדים, וזה גם סוג שלי, תפקיד שלנו להסביר יותר בעולם בגיל המצב והאהבה שלנו, וכל וגם זהו. אביגיל, אני מצדה יבלובית, ואני רוצה להיות בקמפ מושבה, כי מעבר לסיפורי על קמפ מושבה, ולכן שמעתי חוויה מטורפת, עבדתי בשנתיים האחרונות עם עולים חדשים ואמריקאים בפרט, והיה לי ממש משקיע, ויש לי הרבה ניסיון בזה, ואני נהנית מהעבודה הזאת מאוד. היי, אני טליה כהן, בת 21 מנתיבות. עכשיו אני במילואים בחיל מודיעין, אחרי ששירתי שם 3 שנים. אני רוצה להגיע למשלחת מכמה סיבות. סיבה אחת, בטח מטורפת, להכיר אנשים חדשים, הרבה חדשות, פעילויות, להתחבר ככה לילות, זה ממש חשוב, באמת כל כך נוראים כמה חשוב, והחדות שלנו, וככה להתחבר איתם ולהכיר אותם ולהכיר להם את מה שאני רואה כציונות וחיבור לארץ, וגם לעשות משהו כיפי עם הקיץ שלי. באמת אחרי ככה שהייתי בצבא הרבה שנים, משהו שהוא כיף, שהוא ייתן לי ושאני אוכל לתת בו לאחרים, במיוחד שבשירות הצבאי שלי כן הייתי בחיל מודיעין ולא חוויתי שירות לאומי כמו רוב הבנות ככה עם ילדים וגילאים צעירים ויותר אוכלוסייה ופחות צבא, אז זו הזדמנות ממש מטורפת בשבילי, אני ממש אשמח להגיע. היי, קוראים לי עדי אברג'ל ואני גרה בנתניה. והסיבה שאני לקחת לצד המשלחת זה באמת קודם כל חוויה מטורפת, ובאמת גם לחזור לעצמה, באמת חלק מהדבר הגדול הזה, גם להגיד את התפוצות וגם כל האווירה והחוויה של המשלחת הישראלית וחוויה החוויה של הקמפ עצמו, נראה מטורף ובאמת חוויה חד-פעמית. אני אשמח לקחת חלק, וזה גם בשבילי באמת את החופש שלי בצורה טובה יותר ולתת מעצמי את מה שיש לתת, ותוך כדי לדבר ולעשות את זה בצורה משמעותית ומחופה, וזהו, אני ממש אשמח לקחת חלק. היי, קוראים לי שירה. אני רוצה להגיע לקמפ בשביל להתחבר עם החניכים ולהראות להם את ארץ ישראל מהצד שלי בתור מישהי שגרה פה, ולנסות להשפיע כמה שיותר ולגרום לקיץ שלהם להיות כמה שיותר כיף, וכמובן גם בשביל החוויה. היי, מה נשמע? זאת נועה רוזנברג. הסיבה שאני רוצה ללכת למושבה זה בגלל ששמעתי על בנות שהלכו מטעם המשלחת, והם אמרו שהם נהנו ברמות, ואני מחפשת קיץ שיהיה לי ממש כיף בו, ושאני אענה ושאני אחזור עם מלא חוויות. וסתם, שפשוט יהיה לי כאילו קיץ שאני אזכור. וזהו, תודה רבה. היי, אני שלב בן מקיאס, בת 20. אני ממש רוצה להגיע למחנה בקיץ, כי אני מאוד מתחברת לערכים של בני עקיבא, ואני מאוד אוהבת אותם, ותמיד היה לי חלום להעביר אותם ליהודים בתפוצות ולחבר אותם גם לארץ ישראל. היי, קוראים לי קהילה גוטסמן, ואני רוצה להיות במשלחת בקמפ מושבה, כי אני מרגישה שזה מקום מאוד מיוחד כדי להשפיע ולקשר בין יהדות התפוצות לישראל. אני רואה בזה ערך ממש ממש גדול וחובה כמה זה משמעותי. אני מהניסיון האישי שלי כעולה, אני רואה את החשיבות של הדבר, וחושבת שאני יכולה ממש לקשר בין העולמות דרך חוויות ממש משמעותיות וחשובות עם החניכים, וזו חוויה מאוד מאוד טובה שפשוט מעניקה המון.